בהסכמים רצו לי להיות מאוד אומנים, ויש איזשהו רצף של שטח ישראלי או שטח סין נקרא לזה, שמפריד בין הכפרים של מערב השטח הערבי של יהודה ושומרון, כל היישובים שלמעשה מגיע על אזור ירושלים, אל קובבה וכל היישובים הללו בדקו וכן הלאה והלאה, לבין שאר השטחים ממזרח. כדי לחבר ביניהם בלי לאבד שטח, החליטו שחוצבים מנהרות מתחת לכביש כמו שאתם רואים, וקוראים לזה ציר מרקם חיים. הציר הזה למעשה הוא ציר שמחבר בין האזור המזרחי לבין האזור המערבי. המעניין הוא שכשמשמיצים בדרך כלל את מדינת ישראל בעולם, אומרים שאנחנו עושים כבישי אפרטהייד, יש כבישים שאסור לנסוע. אתם מבינים, יודעים לבד את המציאות, שכל בגדול הערבים יכולים לנסוע בכל כביש. תושבי יהודה ושומרון זה עניין של טריטוריה. לעומת זאת, הכבישים האלה אסורים לכניסת יהודים עם אזהרה. אזהרה, חבר'ה, אזהרה, תמרור אדום, אסור. כביש אפרטהייד אמיתי, אבל זה לא עניין של פוליטיקה, זה עניין של מציאות, איך חיים אותה ואיך מתרגמים אותה, ואין מה לעשות, בנושא ההסברה אנחנו מאוד מאוד חלשים. הכביש הזה... מה? גדעון לוי עושה יופי של עבודה, כן. יכול להיות. בכל מקרה, הכביש הזה מוביל לאלג'יפ, ומאלג'יפ הוא ממשיך הלאה לכל היישובים ברשת כבישים מסודרת מדהימה שמדינת ישראל והאיחוד האירופי השקיעו בה, הרשות הפלסטינאית כמעט ולא. הכבישים האלה משרתים את כל תושבי יהודה ושומרון, אך ורק מתושבי יהודה ושומרון. מי שנוסע ל-443 למשל יגיע לאזור מוצב כוכב שנמצא אחרי בית חורון, ויראה כניסה לאותה רשת כבישים, רשת כבישים יפהפייה ומסודרת. אני עושה בה לפעמים שימוש, אני יודע, אני נהנה ממנה מאוד, כי אין בה פקקים והיא נהדרת. אנחנו נמשיך מכאן לכיוון הפתל. מצפה, רמתה, הרמתה והבמה, נכון? הבמה עכשיו בגבעון דווקא הוא לא מגיע. אגב, זה הזמן, אני ממליץ לכם, אגב, אני הוצאתי ספר פה על התל, אני לא מרוויח ממנו כי אני סך הכל נעזרתי בהם שאני אוכל להוציא. ברוך השם פרנסה יש לי, אבל זה היה נעדי ידע. אפשר להזמין בראשית ירושלים, אני חושב שזה עולה 35, שכלא נשלח לי מייל, אני אדאג שישלחו, כן? זה ספר עם כל המידע על התל, ובו אתם יכולים לקבל גם את הצעות הזיהוי, הצעות הזיהוי שמסביב. אז עם בעצם המון המון הסברים גם לישובים מסביב, אז כדאי לכם, ממליץ לכם מי שרוצה להוסיף ידע. אני אקרא לכם שנייה את הסיפור. רגע. זה ספר שכתבת? לכיוון הכפרים שנמצאים ממערב. לציר של 443. מה? לא, לא לרמלה, רמלה לא נמצאת שם. על אזור גירון. מה? או שלח לי מייל או דרך ראשית ירושלים. ראשית ירושלים. הערבים שלנו יכולים להיכנס? לא. לא. הערבים, כן. הייתה כאן נערה של חקלאי, שכשעוברים בין סודות, בכל טרסה יש מעבר טרסות. כן, אני עובר שם, אני מכיר. אתה יודע, אבל כדאי להגיד, כי יש כאן אנשים שהם לא יודעים ולא חקלאים והורסים ל... אז נקריא לכם מהתנ"ך, כתוב, וישפוט שמואל את ישראל כל ימי חייו, והלך מדי שנה בשנה, וסבב, בית אל, והגלגל, והמצפה, ושפט את ישראל את כל המקומות האלה. ותשובתו, הרמתה, כי שם ביתו ושם שפט ישראל, ויבן שם מזבח להשם. האם הרמתה הזאת זו העיר הרמה, שאנחנו מכירים מבנימין, שיש כאלה אומרים שזה גם קול ברמה נשמע, או מזוהה היום עם הכפר ארם? כנראה שלא, כנראה שזו רמתה אחרת, והרמתה הזאת היא פשוט מקום רם, ניסה. אנחנו יודעים המון המון שורש של יישובים בתנ״ך שנקראים פשוט על שם המצב הטופוגרפי-גיאוגרפי שלהם. גבעה, רמה, גבעון, כן, כל אלה. ולכן הרמתה מקום גבוה. אנחנו יודעים שכאן היה, באזור הזה של גבעון, היה המשכן בגבעון. וייתכן
ולפני שהייתה פה, לפני שהיה כאן המשכן, היה פה הרי איזשהו כנראה במה קדושה, והבמה הקדושה בדרך כלל היא במקום הגבוה של העיר. עכשיו עיר במקרא זה עיר ושדותיה, עיר זה לא העיר עצמה, זה עיר והטריטוריה שלה. לכן כתוב שיהושע פוגש את המלאך איפה? ביריחו. אבל יריחו הרגע אמרנו תעשו לפני סגורה ומסוגרת, אז איך הוא פגש אותו ביריחו? לא ביריחו, בעיר. ביריחו הכוונה בשטח העיר יריחו. בסדר, אני בינתיים מסביר פה ככה דברים ככה, עד שאתם חוגים דברים כזה על התל עצמו אנחנו נסביר, נתן להם קצת פה על הרמטה. ולכן יש שמזהים את הרמטה כאן למעלה, אולי נכוון את הרמקול אליהם, שכנראה באמת הרמטה, אגב בממצאים הארכיאולוגיים יש לנו ממצאים מתקופת הברזל 1, מתקופת הברזל 2, זאת אומרת מתקופת השופטים ותקופת המלוכה כאן למעלה לגבעה. ולכן יש שמזהים באמת את נבי סמואל עם מקום מושבו של שמואל הנביא. אמרתי אבל זהו אימותי נבי סמואל או סנט סמואל, לא קשור לזיהוי צלפני שהחל בתקופת הצלפני, איך שהוא הגיע גם אל הערבים ובסופו של דבר גם אל היהודים. לפי התנ"ך, מה לעשות, אני מאמין יותר לתנ"ך, והתנ"ך כותב ששמואל הנביא נקבר בעיר שלו בנחלת אפרים. אנחנו נמצאים פה בנחלת בנימין, בנימין מאוד לא אוהבים שקוראים לזה שמואל הנביא, מה זה קוראים בטריטוריה שלנו. אז אנחנו נשאיר את קבר שמואל הנביא באזור הר אפרים, ופה מקום נחמד, בית הכנסת יפה. לגבי הצעת הזיהוי שלה, אז השאלה מהי הרמתיים צופים, איפה, מה הזיהוי של הרמתיים צופים? הרמתיים צופים, לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר. הרמתיים צופים, כן, היה הרמתיים צופים, בגדול אומר המדרש, הרמתיים שמדובר על אר שיש לו שני פסגות שצופות זו על זו. המקום הנוסף שמתייחס לרמתיים צופים, מתייחס למקום שבו יושבת דבורה הנביאה. היא יושבת תחת תומר בין בית אל, בין הרמה והר אפרים, נכון? בין בית אל לבין הרמה. יש משהו שאנחנו רק עכשיו חיגענו ולא שמענו אותה. בסדר, אני נתתי רק סתם... אבל לחזור על זה? על הדברים, אנחנו נחזור למעלה על התל, אבל בגדול זה רק כדי באמת שנוכל לעזור. לגבי הרמתיים צופים אני רק אומר, בית אל שבהר אפרים מזוהה עם הכפר בית אילו, מכיוון דרום, מדרום לבית אילו נמצאת חורבה שנקראת חיר בית השונה, שיש בה את כל הממצאים המתאימים, וזה הזיהוי של דביר אבי ושל חסקי בצלל, וכנראה זיהוי שמתאושש מהבחינה הארכיאולוגית לעיר רמתיים צופים, שמהמשך הפכה להיות הרמתיים של תקופת בית שני. אבל זה היות שזה לא נוגע לטיול שלנו, אז אנחנו לא נעסוק בזה, זה רק היה... העברתי פה את הזמן כדי שכל האנשים יגיעו אלינו. זה מדרום לבית הרכבת שלו, מה? לא, לא. הנה, זה אמור להיות פה ב... איפה עידו? עידו? עד היישוב נבטוף, חיר בטיבנה מזוהה עם העיר תמנה, בירת הפלך בתקופת בית ראשון, תמנת חרס או תמנת סרח, תלוי באיזה ספר, ועם היישוב תמנה, בירת הפלך תמנה בתקופת בית שני. חיר בטיבנה תל מרשים מאוד, שמאזור שלמרגלותיו ממערב יש את הנקרופוליס של העיר, עיר הקברים. הקברים שמה הם קברים בחלקם מפוארים, זאת אומרת יש להם חזית חצובה, חדר מבוא, כניסה ומתחת ובפנים כניסה למערות מהסגנון המפואר שאנחנו מכירים באזור ירושלים ומקומות נוספים בשומרון. לענייננו, לעניין הקולומבריום, בקיר של מערת הכניסה למערה המפוארת ביותר חטובות כאלה שקעים של קולומבריום, ומיד ויקטור גרן אומר, מצאתי את קבר יהושע בן נון. הוא מנמק בין היתר שיש שם בקיר, בקמבוא, יש את השקעים הללו שנועדו להם כמו היום מגיעים לקבר רשב"י, שמים מהם נשמה, שם שמו קיר מסודר, לכל אחד יש תרצה. אומרים, לכל איש יש שם, אז פה לכל איש יש נר נשמה. אז זה זיהוי מאוד יפה, אבל אחרי המון המון מחקר ולבטים, כמעט רוב החוקרים הגיעו למסקנה שמדובר באיזשהו מתקן שנועד
לגידול יונים. למה היו צריכים כל כך הרבה יונים באותה תקופה? תקופת בית שני, אגב, לרוב מזוהה קולומבריום עם יישובים יהודים. יישובים יהודים אנחנו מזהים באמצעות מאפיינים נוספים, כמו מקוואות טהרה באזור יהודה כלי אבן, כי מקוואות טהרה גם שייכים לשומרונים, ועוד כל מיני סממנים נוספים. והקולומבריום כנראה מאפיין, למרות שלא תמיד, אבל מאפיין, יש גם קולומבריומים בקולומבריום שנמצאו ביישובים לאו דווקא יהודיים. שימשו לגידול יונים. בתקופת בית שני, היונה הייתה קורבן הכי הכי נפוץ. כן, שני תורים או בני יונה. כל מי שלא רצה להביא כבש, הביא בן יונה. תחשבו, יולדת, הביאה שתי קינים. כל מי שילדה, אם הייתה צריכה להביא כבש, כנראה לא היו יולדים הרבה, הביאו שני יונים. ואותו דבר, כל מי שהיה צריך קורבנות מסוימים, היו מביאים פשוט מאוד יונים. מלבד זה יונים, זה גם מאכל לא רע, קל לגידול. בשרח, עד כדי כך שבירושלים היה המנהג שנותנים לחתן וכלה, אתם יודעים, זוג יונים בלילה של החתונה, בחדר איחוד, זה מנהג ירושלים עתיק, אז נבטי כאילו שנותנים להם שיחיו כמו זוג יונים. יש כאלה אגב אומרים שלחיות כמו זוג יונים זה כללה, כי כל שנייה מישהו אחר רף מהחלון. אבל היונים היו נועדו לגידול, גם לקורבנות, גם לאכילה, וגם ל... על השלשת שלהם טובה מאוד לזיבול השדות. אז אם אתה בא בסוף כל תקופה ואוספת על השלשת ומזבל את השדות, הנה הרווחת עוד משהו. ולכן מאוד נפוצים בורות הקולומבריום. באזור השפלה, איפה שקל לחצוב בתוך קרטון, אז עשו בורות לתוך הקרקע שהם גם צוננים ונעימים וגידלו שם המון יונים. במקומות קצת יותר בעייתים, כמו כאן שהסלע הוא קשה דולומית, אז מצאו את הדרך וחצבו מערות קצת יותר קטנות, אבל עדיין עשו את העבודה. פה ממש מאחוריי. יש עכשיו בדף יומי במסכת ביצה הרבה דיונים שם, היונה לפני, סימנו את הערב יום טוב, לא יום טוב. אז אנחנו נמשיך מכאן על הטרסה שנמצאת פה מתחתנו, ונחפש את המעיין השני שאמור להיות שם באזור, בתוך מערה גם כן, אבל הפעם הוא ממש מעיין שנובע לתוך הבריכה, ומשם אנחנו נעלה לתת. אז מי שעלה יותר מדי למעלה, שירד קצת למטה כדי לא לפספס את המערה. יאללה, בואו אנחנו נרד. תנו לי שנייה. והשתמשו שם על איזשהו סוג של פולחן. המקום המפורסם ביותר שאנחנו מכירים זה בעין חניה. יש שם במה צלע עם שקע שעליה עמד אותו פסל. בוואדי שנמצא מהצד השני של 443, טיפה מערבה, וואדי שנמצא מהכיוון של ממערב, סליחה, לבית חורון, יש וואדי סלמן, בדיוק, יש שם מעיין שנקרא עין קיקבה, זה שני מעיינות למעשה. במעיין העליון יותר יש גם שקע מעוגל בקיר שכנראה שימש לאותה מטרה, אבל זה שייך לתקופה הרומית. בתקופה הקדומה יותר, כמובן שמים משמשים לחקלאות. מערה, מקום מוצל שאפשר לאחסן בתוצרת חקלאית, אפשר לאחסן בה, גם לשעות בה כחום היום. וכשאנחנו תכף נעלה למעלה איפה שהם עומדים, יותר למעלה, אנחנו ניכנס למערה ענקית, יפהפייה, שבתוכה יש בד, בית בד, שלם באתרו. אנחנו נראה שם את שני שיטות הכבישה שיש לזיתים, אנחנו נדבר על זה למעלה, ואז נדבר בכלל, כמו שאתם רואים אגב, אנחנו נמצאים על תל שמתנסה מעל השטח. אז אני אתן הסבר קצר גיאוגרפי על האזור ואני אחסוך את ההסבר הזה למעלה. אנחנו נמצאים באזור שנקרא במת ההר, כן? ההר המרכזי של ארץ ישראל שרץ מדרום לצפון, מאזור באר שבע, פחות או יותר, עד אזור עמק ישראל. באזור באר שבע יש לו שתי שלוחות שעולים, שלוחת יתיר, שלוחת באר שבע שעולים, ובסופו של דבר באזור חברון הופכים להיות רכס רציף, ובאזור שכם מתפצלים שוב לשתי שלוחות, שלוחה של דרך טובס, כן, ותרצה וכן הלאה והלאה, ועוד שלוחה של דרך שווי שומרון, הרכס של חומש, שבסופו של דבר מתנגזים לעמק דותן. אבל אם ניקח אותם אפילו יותר הלאה, אז השלוחה הצפון-מזרחית הגלבוע, השלוחה הצפון-מערבית הכרמל, שייכים לאותו במה רחבה של במת ההר. אנחנו נמצאים במרכזה, ביישוב, אנחנו נמצאים במרכזה של אותה במה, כאשר הבמה הזאת היא המקום הכי רחב, בערך 5 קילומטרים של רוחב של במת ההר, עד כדי כך רחבה,
שזה המקום היחידי שיכולו לבנות כאן שדה תעופה עטרות שנמצא לא רחוק מאיתנו, ואנחנו נמצאים ממערב לקו פרשת המים. זאת אומרת שהנחלים שיורדים מכאן יורדים לכיוון מערבה, למרות שדווקא מאזור גבעון יש תופעה מדהימה שנקראת שביעת נחל. הנחל שיורד מכאן יורד קודם כל מזרחה, ואז בבת אחת הוא חוטף איזשהו ברך יהיה דרומה, ועוד פעם עיכול לכיוון מערב, ויורד באזור בית זית, מגיע נחל סורק. חבר'ה, כן, אנחנו ביובלו העליון של נחל סורק, קוראים לזה שביעת נחל, עניין גיאולוגי שאני לא רוצה להאריך בו כרגע. לכן במרכז במת ההר הזאת מתנסה פתאום התל הזה. התל הזה מתנסה, בגלל שהוא מתנסה בבמת ההר, והוא לא מושפע מהסחיפה שיש באזורי ספר ההר, זאת אומרת באזור שבו ההר מתחיל לגלוש או מערב או מזרחה, הקירות שלו יחסית הם קירות תלולים וזקופים, והם לא משתפלים במתינות. הם בנויים ממסלה, כאשר המסלה העליון הוא המסלה הקשה, וכאן מתחתנו נחשף קו המגע עם תצורת בית מאיר, התצורת החבר שהיא שכבת האקוויקלות, השכבה שעתימה למים, שעליה בו אנחנו מגלים את קו המגע הזה, את המעיינות של כל המי תאום שנאגרים מתחת לפני הקרקע. מי התאום כאן באזור יש להם שימוש שאנחנו נעלה לתל, נעשה בהם שימוש מאוד רחב והם מופיעים הרבה במקרא. אז בקו המגע הזה, באזורים הקשים, מגוון שכל העמק מסביבנו הוא עמק חקלאי, חקלאים לא רצו לאבד שדות חקלאים, ולכן הם צריכים להקים בית בד. קודם כל תמיד זה טוב להקים במערה, קל וחומר במקום שאתה לא רוצה להקים אותו ולאבד שטח חקלאי. אז תכף שנעלה למעלה אנחנו נדבר על בית הבד, וכמובן המעיינות ששימשו כאן ומשמשים עד היום את חקלאי הסביבה. היום פחות, כי היום מביאים להם מים בצינורות, המים כמעט חינם, אז אין טעם ואין צורך במעיינות. מה עוד שהשאיבה המוגברת של מי התהום באזור הרשות הפלסטינית הורידה את מפלס המעיינות, ואנחנו רואים את זה בשפייה של המעיינות בכל האזור יהודה ושומרון. אז אנחנו מכאן נעלה כלפי מעלה, ניכנס למערת בית הבד, כן? לא הבנתי את ההשפעה של, של השאיבה שם על הכמות המים. אוקיי, אקוויפר ההר, אקוויפר הכי חשוב של מדינת ישראל. מי תהום שמגיעים מירידה של הגשם על אזור גב ההר. שני שליש מהנגר הוא נגר עילי, זאת אומרת הוא הולך לאיבוד בתוך הנחלים, ואופס, הופך, בסופו של דבר מגיע או לכיוון הים או מחלחל יותר באזור השפלה. הנגר העילי כולו מזוהם באזור, בנושא של שפחים, סולר, פסולת, מה שאתה רק לא רוצה. היום 99% מהנחלים במדינת ישראל מזוהמים ומזהמים. שליש אחד נוסף, או יש כאלה אומרים קצת פחות, מחלחל מתחת, זאת אומרת מחלחל לתוך האדמה, ונאגר באותו אקוויפר שנקרא אקוויפר ההר. ככל שאתה יותר גבוה, כמובן הוא אקוויפר יותר עמוק, ככל שאתה יורד בגובה, אקוויפר כבר נמוך. אם אתה הולך למשל לאזורי עמקים, עמק דותן, עמק הכל, אז שם... איפה הם שואבים? הם שואבים בכל אזור. ברגע שאתה יורד לאקוויפר ההר, זה לא משנה איפה. ברוב המקומות אתה ממיך את המפלס של אקוויפר ההר. יש מקומות שזה קצת שונה כמו בעמק דותן, ואנחנו נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל בהסכם המים, אחד מההסכמים הלא ממומשים שהיו בהסכם אוסלו, הוגבלה השאיבה עד לרמה מסוימת, זאת אומרת עד לכמות מסוימת ועד לעומק מסוים. ומאז אנחנו נמצאים למעשה תחרות עומקים, הם מביאים מכונות עמוקים, אנחנו מביאים מכונות עמוקים יותר, ובסוף אנחנו עמוקים יותר, ניצחנו, לכאורה, כן, ניצחנו את עצמנו. כן. מה? לא שומע. אנחנו היום שואבים לא לפי ההסכם, כי אנחנו נאלצים לשאוב לא לפי ההסכם, כי אנחנו כל הזמן נלחמים בהם. יש גוף שנקרא כמה תשתיות ביהודה ושומרון, שאמור לעבוד ולסגור את אותם שאיבות בלתי חוקיות. הוא בערך מגיע ל-10% מהם, כשהוא סוגר בדרך כלל 50% מהם נפתחים, לאחר מכן הוא סוגר את אותם 50% שוב ושוב ושוב, ושאר 50% הוא לא מסוגל, כי מתוך ה-10% אני מדבר, אז הם נסגרים לגמרי ואז נפתחים חדשים, ב-90% הוא פשוט לא מגיע כי זה אמצעים במקומות לא נגישים, בעייתיים וכן הלאה והלאה, ומזמן כבר ויתרנו על זה, מה לעשות, אנחנו, הם היום הגיעו לעומק 1,000 מטר, אנחנו הגענו ל-1,200 מטר. יש מקומות שהייתי עם כמה תשתיות באזור עמק דותן, הגענו לפאתי ג'נין, היינו שם באמת עומקים שהם מאוד יפים, ומגיעים למים, מה לעשות, מגיעים למים בסופו של דבר. האמת היא שאגב אפשר להגיע להסכם, אני חושב שההסכם הזה הוא לא נכון, הוא לא טוב, כן? אבל התחרות גורמת לזה שהמים יורדים, אבל זו הבעיה הפחות בעייתית, הבעיה יותר גדולה היא זיהום המים. זאת אומרת למים בסופו של דבר כולם משתמשים באותו משאב, השאלה למה וכמה.
בסופו של דבר המים מזדהמים מכל מיני שפחים שיורדים לתוך מי התהום, בעיקר סולר, סולת תעשייתית וכן הלאה והלאה, שברשות הפלסטינית לא מנותרת בכלל, זאת אומרת אין שום, שום טיפול, שום דבר. אגב, גם אצלנו בארץ לא כזה מצב כל כך טוב, אבל זה כבר עניין אחר. סליחה, שיש כאן שאלה, מה זה העץ הזה? אגוזים. העץ הזה זה עץ אגוז, יש פה, אנחנו באמת מייצא הארץ ישראל, יש לנו פה רימון, יש לנו פה תאנים, יש לנו פה זיתים, יש לנו פה אגוזי מלך, נכון, יש שטחים חקלאים, וברוך השם, אנחנו נהנים מהתאנים. אנחנו נעלה מכאן למערת בית הבד. קדם לפה. אנחנו מקבלים אותו בחנות. רוני, חבל שלא באתם. זה בעיה נחמד בתוך המערה. יכול לתת לי אור לשם? שנייה. מביאים אותו כל פעם ולוחצים מלמטה בתחתית על אותו הקל או הקלים ששמים למטה עם משטח של עץ שלוחץ עליהם, וכל יום באים נותנים עוד סיבוב, כל יום באים נותנים עוד סיבוב עד שממצים את כל השמן. ככה אנחנו מוצאים בתוך מערה אחת את שני סוגי העצירת שמן. במערה השנייה למשל, איפה שראינו, יש רק את השיטה של הבורי. מן הסתיו, כשעשו פה את השמן, השתמשו בקברים לשים את הקלים, להביא אותם לכאן מהשדה, להניח אותם כאן, להפיק את השמן, ולאחר מכן השמן היה הולך לתוצרת חקלאית. כנראה שהייתה פה תוצרת תעשייתית, כי יש פה כמה וכמה דתות או כמה וכמה בתי בד, וזאת אומרת שיצרו פה המון המון שמן. כשנגיע למעלה ונדבר על בורות גבעון, נראה שהאזור היה מרכז חקלאי. איפה השיטה השנייה? איפה השיטה השנייה? שיטה אחת אבן רכב אבן מלך, שיטה שנייה זה הבורג. באיזו תקופה זה? וגם התקופה הרומית, יכול להיות שהמשיכו על אר? הבורג הוא מגיע מלמעלה עם מסוימת? בורג הוא מתקל, יש פה כאילו את הקורה, ובאמצע יש חור של כמו בורג. מי מסובב את זה מלמעלה? פה, מפה. בא הבן אדם, הוא דוחף, עושה ככה, עשינו, אופס, אתה יודע, הבורג, העץ, חוטף כאילו, כמו בורג שאתה מסובב, נכון? האום דוחף את הבורג פנימה יותר, כל פעם הוא דוחף אותו יותר פנימה, יותר פנימה, כל יום אתה בא ודוחף אותו עוד, אבל... עוד סיבוב, עוד חצי סיבוב, רק שאתה ממצא את כל השמן. הפטנט הוא לעצור לפני שנזדק הגלין, כי אז הוא הופך את השמן למר. אבל בשיטה הזאת תמיד היה קורה, טוב, אני לא מדבר על קורת עץ, שהייתה התפסת בנקודה שנייה. לא, יש עוד שיטה שזה קורה שיוצאת מהבורג. אבל גם לה יש לבורג. גם לה יש, אם היא הולכת עם בורג. יש לפעמים מבורג, יש לפעמים ממשקולות, יש כמה שיטות. יש שיטה שעל ה... על הקורה הזאת הניחו משקולות אבן תלויים, כשהזיזו את המשקולות כל פעם ונקודת המשקל, נקודת הארכימנד, שכחתי קוראים לזה, כן, בדיוק, שגרם למשקל יותר או משקל פחות לפי הצורך, אוקיי? פה זה שיטת בורג. בחלק מהמקרים הכניסו גם לאותו קורה איזשהו דרך להוריד אותה יותר למטה באמצעות בורג, אבל זה שיטה עקיפה, כי אתה עדיין צריך לגרום לקורה ללחוץ. פה ממש הבורג עצמו לוחץ על העקל. מאים, אין בעיה להשתמש במערת קבורה לקשינת פתאום? אז זהו, כנראה שכאן מדובר בתקופה הרומית, שכבר הנושא של טעמה, כאילו, זאת אומרת, בית בד רומי, שאצלהם העניין של תורה וטהרה ממש לא עניין, כי אם זה היה אצלנו, בהחלט יש בעיה מאוד מאוד גדולה להפיק שמן במערת קבורה, שעלולה להיות טהורה, למרות
שאם הוצאת מכאן את כל העצמות, לכאורה, ואין פה שום עצב, שום דבר, אז אין פה תומה. אבל אם אתה תלך עם מחמרות חזל של תומת אוהל, האם היא בטלה אחרי שהמת יצא או לא בטלה, מה נתמעים? האבן פה לא יכול להתאמר, אבל אם היה פה כלי שנגע במת והכלי נשאר, אז הכלי, אתה צריך לתת פה איזשהו מסע תיאור, ממש, לתאר את המערה, זאת אומרת, להוציא ממנה כל כלי, ואז היא הופכת להיות סתם מערה, ואז לפי ההלכה היא תאורה, כי אתה יודע, אבן לא קולט התומה. ותומת אוהל היא רק כשהמת בפנים, הוצאת את המת, אין יותר תומה. שיטת הקבורה הזאת ייחודית ליהודים? שיטת הקבורה הזאת של שקטות דווקא לא, כאילו בגדול אנחנו מדברים על קבורת כוכים, אבל יש מה שנקרא קברי ארקוסוליה, גם כן קיימים. קברי מה? ארקוסוליה, נקמר. אוקיי, אבל זאת אומרת בתקופת בית שני גם יהודים, קברו בצורה כזאת? לא, יותר יהודים, אבל גם הרומים בהמשך קברו בקבורת ארקוסוליה. עמי הארץ קברו לא בקבורת כזאת, לא. קוכים, אנחנו יותר בקבורת קוכים, הם יותר בקברי פירים וכאלה, אבל בואו אנחנו נמשיך הלאה לכיוון מעלה, לכיוון התל, כי אנחנו נמצאים פה באיחור וניתן שם הסברים על המתקנים של למעלה. זה אבן הרכב? זה אבן הרכב, האבן לא, זה הרכב, זה רוכב על האבן, אתם רואים על הים, ים זה השבר שלך. רגע, מה הסיבה ש... סליחה, מה הסיבה ש... תחשוב שאתה עובד, קודם כל אתה לוקח להרבה זמן להפיק שמן, אתה רוצה שתהיה מקום קריר ומוצל ולא בשמש. דבר נוסף, הבן אדם שעובד כאן לא רוצה לעבוד בשמש, והדבר האחרון לאחרון, אתה רוצה לנצל את השטח החקלאי לחקלאות, לא למפעלים. נקבע מה נגמר שבא בפני. אבא,
ח' ישרי, עמיתים י"ח ישרי, חול המועד סוכות, עמיתים לטיולים, בתוך הנקבה בגבעון, אנחנו ממשיכים למטה, אל תוך הנקבה עצמה. תראו איזה יופי. פשוט מדהים. אנחנו הגענו אל קצה התעלה, אל הנביאה, שממנה יוצאת תעלה שמובילה את המים לכיוון הבריכה. אנחנו נתקדם איתה ותראו איזה אורך התעלה הזאת. פשוט ארוכה ביותר, מתפתלת בתוך מעבה ההר. כל העמיתים של הטיולים נכנסים ויוצאים מפה. שלום לכם חבר'ס. שלום לכולם. לחציבה, איזה גובה של חציבה. בתעלה. ויוצא את הפרחה הגדולה. קוד שלי, כן? לך למטה אולי, תדבר מלמטה. טוב, אז נתחיל קצת על הרקע הגיאוגרפי. כבר דיברתי, אמרתי, אני אזכיר בקצרה, אנחנו נמצאים על הבמה השטוחה של במת ההר, במרכז במת ההר של ארץ ישראל. בחלק הרחב יותר שלה בערך כ-5 קילומטרים רוחבו ואורכו, גם זאת אומרת מהמורדות המזרחיים למורדות המערביים. בהחלט שטח כל כך גדול שעד כדי כך ששדה תעופה אתרות שנמצא לא רחוק מאיתנו לשמש לנחיתת מטוסים בגלל הטופוגרפיה הנוחה כאן בסביבה. אז על הטופוגרפיה ועל הגיאוגרפיה אנחנו לא נאריך. אולי ניתן עוד נקודה קטנה. גבעון כאן יושבת למעשה העמק הזה, לא רק גבעון אלא גם הרם, כל האזור, כל הבמה הזאת, כל הבמה הענקית הזאת היא מהווה צומת דרכים בין דרך שבה ממערב עולה דרך מעלה בית חורון לכיוון ירושלים, ועם דרך שבא מהצפון, כביש 60, ציר 60 של היום, או דרך האבות, שמחברת משכם ועד באר שבע, צומת חשובה שעוברת כאן בבמה החשובה הזאת שנמצאת על גב במת ההר. העיר הזאת נקראת גבעון, תכף נראה לגבי הצעות הזיהוי שלה, מתי התחילו לזהות אותה, ואיך בסופו של דבר אנחנו יכולים להגיד בוודאות אנחנו נמצאים בגבעון. אז מה זה גבעון? גבעון זה על הגבעונים, ואנחנו נקריא, אני בדרך כלל לקרוא כשזה פסוקי תנ"ך מעדיף מהכתוב כדי לא לשבש. סיפור הגבעונים נזכר לראשונה בספר יהושע פרק ט', ויושבי גבעון שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולעי. הם חוששים, ולכן הם עושים משהו, מתנהגים בעורמה לעם ישראל ומשיגים ממנו בעורמה ברית, הם קורטים איתו ברית אחרי שהם מתחזים להיות גם כן כעם נוודים, ורק אחרי שהם קורטים את הברית ויהושע מבטיח להם שלא ייגעו בהם והם יהפכו להיות בני חסות של עם ישראל ואפילו יקבלו את ההגנה שלו, אז הם מתגלים כיושבי ארץ והם חוזרים חזרה לעריהם. איזה ערים? אומר התנ"ך, ועריהם גבעון והכפירה ובהרות וקריאת יערים. לגבי גבעון, קודם כל רק לגבי הזיהוי, גבעון אנחנו אומרים כאן, הכפירה תל כופרה או תל כפירה שנמצא מעל הכפר קטנה, מעל נחל כפירה שנושא את השם שלה תל כופרה או העיר הכפירה. בארות מזוהה לפי רוב החוקרים בעיירה אלבירה שמשמרת את השם, וקריאת יערים באזור אבו גוש. מה הגודל של גבעון? אנחנו מדברים, רואים שמהתנ"ך מספר לנו שהייתה עיר מאוד מאוד גדולה. כתוב, ויהי כל הנופלים ביום ההוא מאיש ועד אישה 12,000 כל אנשי העי. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנשי העי זה 12,000 איש. אבל לפני זה אומרת, התנ"ך גם אומר לנו ככה, כי עיר גדולה גבעון כאחת ערי הממלכה וכי היא גדולה מן העי וכל אנשי הגיבורים. זאת אומרת שאם אנשי העי היו בערך 12,000 איש, אז תחשבו שכאן בעיר הזאת היו יותר או הרבה יותר מ-12,000 איש. אני לא מדבר עכשיו על העי, אנחנו מדברים רק על גבעון. הצעות, כשנטייל לעי נגיע לעי. העי יש לה כמה הצעות זיהוי. היה אתמול שלשום, סליחה, טיול
לאחד מהם של עמיתים לטיולים באחד מהצעות הזיהוי בחיר בית התל שנמצאת ממזרח לבית אל. ובאמת השטח אגב של העיר כאן, השטח הארכיאולוגי שאנחנו יודעים כאן של העיר הוא בערך 60 דונם. חבר'ה, 60 דונם, זה עיר באמת גדולה ביחס לערי ההר באותה תקופה, תקופת ההתנחלות ותקופת המלוכה. אגב, למה הגבעונים כל כך פחדו מעם ישראל? אז אני רק אגיד לכם שהגבעונים הם צאצאים או הם ענף של אחיווים. אנחנו לומדים את זה גם מהתנ"ך, כתוב, לא הייתה עיר אשר השלים על בני ישראל, בלתי אחיווי יושבי גבעון. מכאן אנחנו לומדים שהגבעונים הם שייכים לעם אחיווי. חיווים אנחנו מכירים טוב, מאיפה אנחנו מכירים את החיווים? משכם, נכון? שכם וחמור בנו הם חיווים. וכנראה שפה הייתה קצה הגבול הדרומי של ממלכת שכם. גם ממכתבי אל אמרנה, שמדברים על מלכים שנמצאים כאן בסביבה, אנחנו אכן יודעים שהגבול הממלכה הדרומי של ארץ שכם הייתה כאן באזור. החיווים בהיסטוריה שלהם יש צריבה נוראה ממפגש נוראים בני ישראל, עוד כשהם שבטים, סך הכל 12 שבטים, מתוכם שניים, כן, שמעון ולוי, יוצאים והורגים את העיר שכם. לפי מדרש ויסוב היחנו ממשיכה על המלחמה, ובמלחמה הזאת בני יעקב כובשים את אזור שכם, את ארץ שכם, והם מבינים שיש להם פה עסק עם עם חזק, וכאשר העם הזה חוזר לכאן חזרה כעם, הם בטראומה, הם מבינים שהם לא יוכלו לנצח, אז הם עושים, הם קורטים ברית. אבל אנחנו מדברים על עיר חשובה במרחב, תחשבו, העיר הזאת נמצאת בדיוק במרכז במת ההר, על צומת דרכים חשובה, וכל המלכים מסביב ממש בלחץ מהעובדה שדווקא החיבים שיושבים כאן בצומת דרכים מרכזית קרתו ברית עם בני ישראל, והם מחליטים, מלך ירושלים, שזה עיר הממלכה הקרובה ביותר מכיוון דרום, מחליט שהוא מגבש קואליציה של מלכים נוספים בסביבה, מכל הסביבה, ויוצא להילחם בגבעון. אני אקריא מהתנ"ך. הגבעון שנמצאת כאן בארץ כנען, גם אנחנו לומדים את זה מהתנ"ך, שכתוב ויקם יהושע מקדש ברנע ועד עזה ואת כל ארץ גושן ועד גבעון. זאת אומרת, אם אתה מסכם את כל הממלכה הדרומית, אז הקצה הצפוני של הממלכה הדרומית היא גבעון. זאת אומרת, מכאן ועל הצפונה מתחילה הממלכה הצפונית. אז לכאורה יש צפון מפעם ודרום מכאן, אנחנו נמצאים פחות או יותר במרכז. אז למלך ירושלים שנמצא כאן, שמחליט שהוא נלחם בגבעונים, מצטרפים המלכים שנמצאים מסביב. מלך ירושלים, מלך חברון, מלך ירמות, מלך לכיש, מלך עגלון, כל למעשה ערי הממלכה כנראה שנמצאים כאן בסביבה, שמחליטים להעניש את הגבעונים על הברית שהם כרתו עם בני ישראל. כמובן את ההמשך אנחנו יודעים, יהושע מגיע ובמסע של 30 קילומטר פחות או יותר מהגלגל שנמצאת למטה באזור יריחו, הוא עולה לכיוון ההר ומצליח להגיע לכאן לגבעון, לעזרת אנשי גבעון. מתרחשת מלחמה. במלחמה הזאת ברית המלכים הזאת בורחת לכיוון השפלה דרך מעלה בית חורה, ובסופו של דבר נתפסת באזור, חלק מהמלכים נתפסים באזור השפלה ונהרגים על ידי יהושע. מעלה בית חורון, אנחנו נכיר את זה אחר כך בהמשך, בשמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. יפה. זאת אומרת, הדרך הזאת היא דרך קרבית שהתרחשו בה כמה וכמה קרבות. אגב, עד למלחמת ששת הימים עוד התרחשו קרבות על הציר הזה. אז גבעון בהמשך נכללת כנחלה, כעיר נחלה בשבט בנימין. שבט בנימין, כל שבט נאלץ לתת ללוויים עיר או שניים, תלוי לפי גודלו, יש כאלה יותר, ללוויים, כי זה הציווי של הקדוש ברוך הוא, הלוויים אין להם נחלה וכל שבט מפריש נחלות. תחשבו ששבט שרוצה לצליח לתת נחלה לשבט אחר, בדרך כלל ייתן את הערים הבעייתיות, או יעשו איזשהו תרגיל עם השבט ששכן להם. זאת אומרת, אני אתן את העיר, אתה תיתן את השדות שלה, ולכן אם נסתכל בפירוט הרשימה, לפעמים אנחנו נראה שעיר אחת ניתנה פעמיים, פעם אחת על ידי שבט אחד, פעם על ידי שבט שני, איך זה יכול להיות?
העיר הזאת היא עיר גבול, את העיר עצמה נתן שבט אחד, את השדות שלה נתן שבט שני, וככה התפטרו מהלוויים, יאללה, ברכה, אומרים, נתנו לכם. אותו דבר, ערים בעייתיות, ומה גבעון, מה הבעייתי בה? שישבים בגבעונים, אז אין בעיה, יאללה, ניתן אותה ללוויים, אנחנו את שלנו עשינו, תעשו אתם מה שאתם רוצים. ובאמת, העיר גבעון נחשבת כאחד מערי הלוויים. והעיר הזאת, יושבים בגבעונים, שיהושע הבטיח שלא נוגעים בהם. זאת אומרת, הם יכולים לשבת כאן ובערים האחרות שלהם, ואף אחד לא מוריש אותם. תכף אבל נגיע מה קרה בהמשך בסיפור של העיר הזאת, אנחנו ניגע בה בהמשך. אבל אני רוצה להקריא לכם את אחד מהסיפורים הדרמטיים שמתרחשים בגבעון. ויצא בספר שמואל ב' פרק ב', ויצא אברהם בן נר ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה. אוקיי, הם יוצאים ממחניים, לא ניכנס כרגע להצעת הזיהוי של מחניים, ומגיעים לגבעונה. ויואב בן צוריה ועבדי דוד יצאו, ויפגשום על בריכת גבעון יחדיו, וישבו אלה על הבריכה מזה, ואלה על הבריכה מזה. וכאן אנחנו לומדים שבתוך העיר גבעון יש בריכה, לא סתם כן, הבריכה, בריכה מפורסמת, והבריכה הזאת יושבים בה משני עבריה, אנשי שאול ואנשי דוד. אתם רואים פה את הבריכה שנמצאת כאן, אין תיאור יותר יפה, יותר ממשי, מלקרוא לה הבריכה. הבריכה הזאת, תכף אנחנו ניתן עליה נתונים, היא מפעל ממלכתי, זה לא אדם פרטי יכול לעשות דבר כזה, וגם לא אפילו רק יושבי היישוב פה לא יכולים לעשות חציבה כזאת. הוציאו מכאן 5,000 מסעיות של אפר כדי שחפרו כאן המשלחת של פריצ'ארד. 5,000 מסעיות. תבינו שזה לא מפעל של כפר, זה מפעל ממלכתי, רק מי שיש לו סבלים או עבדים יכול לעשות דבר כזה. אז יושבים פה על הבריכה מכאן, על הבריכה מכאן, אתם רואים השטח פה מישורי, מן הסתם בתקופה היא לא היה בטח לא את הבתים, אבל גם לא כל כך הרבה טרסות, ישבו משני הצדדים, והבינו, הם שימו לב, זה אותו עם, הם לא חוששים ממש אחד מהשני, במצב מתוח, אבל הם לא חוששים לשבת באותו מקום, רק שהם יושבים בצורה של מחנות. ואז קורה את הדבר הנורא מכל, ומלחמת האחים פורצת. אבל המלחמת האחים הם עושים אותה בצורה שהם שימו לב, אומרים ככה, ויאמר אבנר אל יואב, יקומו נערים וישחקו לפנינו. ויאמר יואב, יקומו, הם בוחרים את החבר'ה הצעירים, החיילים הצעירים, שיהיו הנציגים מכל צד, וילחמו, ומי שמנצח, מנצח. ויקומו ויעברו במספר 12 לבנימין ולאיש בושת בן שאול ו12 מעבדי דוד. זאת אומרת 12 מובחרים הסיירת של דוד, 12 מובחרים הסיירת של שאול, ולצערנו הרב זה נגמר לא טוב. ויחזיקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו ויפלו יחדיו, ויקרא למקום ההוא חלקת הצורים אשר בגבעון. אז כאן על הבריכה הזאת מתרחשת התנגשות בין חיילי דוד לבין חיילי שאול, שגורמת ל נפילתם של 24 חיילים, 12 מכל מחנה. למעשה, העוינות בין יואב, כן, ועבדי דוד לבין אבנר, ממשיכה עד כדי כך שהשאל, אבנר הרג את השאל למעשה מחוסר ברירה, כן, מהגנה עצמית, אבל זה כמובן שזה מגיע למצב של מלחמת אחים, והתנך מציין את זה, וירדפו יואב ואבישי אחרי אבנר, והשמש באה והם הבאו עד גבעת עמה אשר על פני גיח דרך מדבר גבעון. איפשהו באזור הזה מדבר, הכוונה המקום שבו מדברים את הצון, האזור הנראה של העיר, באזור ההוא. גבעון ממשיכה להיות צירה למלחמת אחים. עוד נחקן, הנקרא מהתנך, היא נזכרת באבן הגדולה אשר בגבעון, כעוד פעם יואב, במקרה הזה יואב שר הצבא, מכה את עמשה, או עמסה, סליחה, והורג אותו גם כאן בגבעון. לצערי הרב, ואני אומר, באמת גבעון, כל פעם שנזכרת כאן באזור הזה, היא נזכרת באמת בנסיבות מאוד מאוד דרגיות ומאוד מצערות, אבל לא רק, כי כמו שאנחנו רואים, יש אזכורים נוספים לגבעון, למשל, כאן שוכנת הבמה הגדולה, וילך, מדברים על דוד, על שלמה המלך, וילך המלך גבעון על לזבוח שם, כי היא הבמה הגדולה, 1,000 עולות יעלה שלמה על המזבח ההוא בגבעון.
נראה השמן שלמה בחלום הלילה, ויאמר אלוקים שאל מה אתן, מה אתן לך. זאת אומרת, אנחנו לומדים מכאן שכאן יש במה גדולה, כל כך גדולה, שהמלך בעצמו הולך אליה ומעלה בה אלף עולות. המון בשר אכלו, המון מנגל היה באותו זמן. מה? הבמה. הבמה כאן בגבעון? איפה הבמה בגבעון? אנחנו דיברנו כשהיינו בהפסקה, ואלה שלא שמעו, שהבמה בגבעון, ככל הנראה, אמרנו מקודם, גבעון זה שם של עיר ושדותיה, זאת אומרת ארץ גבעון. בדרך כלל בבות נוהגים לעשות על ראשי הערים, מקום הגבוה. מה המקום הגבוה ביותר של ארץ גבעון? אנחנו משקיפים עליו מצד דרום, ממש קרוב, מרחק של 400 מטרים אווירי, נבי סמואל. ולכן יכול להיות שלבי סמואל למעלה יהיה הבמה אשר בגבעון. ובחפירות ארכיאולוגיות באזור גבעון נמצאו ממצאים מתקופת השופטים ומתקופת המלוכה. בדברי הימים מוסיפים לנו פרטים נוספים על הבמה הזאת, וצדוק הכהן ואחיו הכהנים לפני משכן השם בבמה אשר בגבעון, ומשכן השם אשר עשה משה במדבר, ומזבח העולה בעת ההיא בבמה בגבעון. ובדברי הימים בית אפילו כתוב, והלכו שלמה וכל הקהל עמו לבמה אשר בגבעון, כי שם היה אוהל מועד האלוקים אשר עשה משה עבד השם במדבר. בקיצור, המקום האחרון שבו עומד המשכן לפני שהוא עובר לבית המקדש נמצא כאן בגבעון. המשכן? לא מנתי. המשכן נבנה, המשכן היה עם בנם, הוא נקרא לזה לפני בית המקדש, היה את המשכן שנדד עם בני ישראל במדבר, הגיע לארץ ישראל, הקימו אותו במשך 14 שנה בגלגל, עד שחילקו, נחלו, ואז אחרי 14 שנה העבירו אותו לשילו. בשילו הוא היה תקופה ארוכה מאוד, למעלה מ-300 שנה, וכשהוא חרב במלחמה באבן עזר עם הפלישתים, הוא עובר לנוב ולגבעון, שני ערים, כאילו היה אחרי תקופה מהזמן בנוב. לא נדבר על הצעת הזיהוי לנוב, כנראה בית חנינה, יש כאלה אומרים מסעויה, לא ניכנס לזה. והתחנה האחרונה שלו כאן בגבעון, ולגבעון אנחנו יודעים איפה היא. אמרנו על נסיבות טרגיות, אז באמת את גבעון אנחנו מוצאים לאחר מכן, באחר רצח גדליה בן אחיקם, שלא מזמן שמנו את הצום גדליה, ויקחו את כל האנשים וילכו ללחם עם ישמעאל בן נתניה, זה הרוצח של גדליה בן אחיקם, וימצאו אותו אל מים רבים אשר בגבעון. עכשיו שימו לב, מקודם הם ישבו על הבריכה, כאן הם נפגשים במקום שנקרא מים רבים, נכון? הבריכה אנחנו רואים, מה זה מים רבים? מים רבים. רבותיי, יש לנו פה שני מערכות מים שונות זו מזו. נכון שיכול להיות והן ניזונות מאותם, אותו אקוויפר של מי תאום, אבל הן נפרדות זו מזו. זו מערכת מים אחת, זו הבור בגבעון, תכף נדבר עליה. זו הבריכה, אוקיי? זו הבריכה שעליה ישבו אבני אי בראשית תקופת המלוכה. לעומת זאת, את כל הסיפור של גדליה בן אחיקם אנחנו מדברים לאחר חורבן, כן, לאחר חורבן ירושלים. אנחנו מדברים על מפעל ממלכתי מאוחר יותר, מים רבים אשר בגבעון. זאת מערכת המים שאנחנו רואים. מערכת המים הזאת היא מערכת מים נסתרת. זאת אומרת, מתוך העיר חצבו מנהרה כדי להגיע אל המעיין שנמצא מתחתיה, שבפועל היה הפתח שלו המקורי היה מעבר לחומה. לחומת העיר. אנחנו נדבר על זה בהמשך שניתן את ההסברים על המערכות מים. הבריכה זה מה שאנחנו פה עליה. תכף נדבר על זה כשנגיע. אנחנו כרגע מזכירים את המקורות המקראיים, תכף ניתן פירוט לגבי כל אחד מהמתקנים שיש כאן בתל. טוב, לגבעון חוזרים חבותיי, שבי ציון, כן, יש פה תקומה. שבי ציון שחוזרים מבבל, מגיעים לכאן והם נזכרים בין הערים שהם חוזרים. כתוב, בני גבעון, 95. 95 איש מגיעים לעיר הזאת, מתנחלים, מקימים פה היאחזות נחל. לא סתם הם מקימים פה היאחזות, הם אפילו משתתפים בבנייה של חומות העיר ירושלים, כמו שמספר לנו התנ"ך, כן, ועל ידם החזיק מלטיה הגבעוני, אחד מהאנשים שבנה את החומות של ירושלים. הזכרנו מקודם שהעיר הזאת הייתה עיר גבעונית. נשאלת השאלה, מתי היא הופכת להיות עיר ישראלית?
הרי יש לנו לכאורה את השבועה שנשבעה ישוע על הגבעונים. מישהו צריך להפר את השבועה הזאת כדי להפוך אותה לעיר ישראלית. מי הם היו? אני לא חושב שלחיות יחד משפחה, עם, כן, שיושב פה גבעונים, למה שימכרו לך פה בתים ונחלה? מה, אתה עושה את זה בכוח? אתה לא יכול. לא רוצים. אנחנו פה, זה עיר שלנו, מה, אתה תכריח אותנו? הרי זה עם אחר. ומישהו צריך, כן, אתה תראה, מישהו הפר את ההבטחה וגם שילם עליה מחיר מאוד מאוד כבד על ההפרה של ההבטחה הזאת. אז בואו ננסה להתחקות מתי הפכה להיות העיר הזאת עיר ישראלית. אז ככה כתוב, בדברי הימים כתוב, ובגבעון ישבו אבי גבעון. זאת אומרת, ואבי גבעון בטח הוא גבעוני, אבל אז אתה קורא את השושלת שלו ואתה רואה ככה, יהואל, בשם במקום אחר כתוב יהיאל, ושם אשתו מאחה, ובנו הבכור עבדון, וצור, וקיש, ובעל, ונר, ונדב, וגדו. ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את שאול. זאת אומרת שאבא של סבא של שאול המלך נקרא אבי גבעון. ברור לנו שהוא לא אבי גבעון גבעוני, אלא הוא אבי גבעון, הוא אבי ההתנחלות הישראלית כאן בגבעון. משפחת שאול, משפחת הענף של שאול המלך, מאבא של סבא, היא הראשונה שמורישה מכאן כנראה את הגבעונים. תכף אנחנו נחזור מאוד לסיפור הזה של שאול. אני רק רוצה לומר שגם במקורות חוץ מקראים אנחנו מוצאים את השם של העיר הזאת, כי במסע שישק, שהוא משאיר את המקומות שבהם הוא עבר, הוא ממקם עיר בשם קבעון, כאילו במקום ג' ק', והוא מקיים אותו, הוא מציין שנמצאת בין בית חורון, שאנחנו יודעים בית אורל פוקה, בית אורל תחתה, שנמצאת ממש כאן, לצמריים, ולצמריים יש כמה וכמה הצעות זיהוי, ואנחנו לא נתייחס אליהם, אבל נמצאים כאן בסביבה. גם קסטיוס גלוס, מושל סוריה, כן, יוספוס פאוס מוסר שהוא עבר כאן במקום הזה. לפני שאנחנו נחזור רק לסיפור של שאול, אנחנו נספר פה תגלית, לפני התגלית, קודם כל איך באמת זיהו פה את השם של, את העיר, את המקום. אז יש לנו פה כפר שנקרא הכפר אל ג'וב. בכלל, בנחלת בנימין יש לנו כמה וכמה ערים שנושאות את השורש ג' ב' ע'. אוקיי, יש לנו את גבעת שאול, גבעת בנימין, גבעת האלוקים, כנראה מדובר באותו דבר. הגבעה או גבעת שאול או גבעת האלוקים או גבעת בנימין. יש לנו את הגבעה אמרנו זה גבעת האלוקים, כן? או גבעת שאול. יש לנו גבעה, גבעת בנימין, וזה מזוהה עם הכפר ג'אבה. ממש נשאר באותו דבר, הגבעה ג'אבה שנמצאת ליד אדם, בכיכר אדם, מכירים הכפר שנמצא שם מהצד השני של הכיכר. לכן אגב, היישוב אדם בשם הרשמי שלו זה גבע בנימין, נכון. ויש לנו פה את גבעון, וגבעון משתמר בשם של הכפר הסמוך אל ג'יב. ולכן איזשהו נוסע איטלקי בשם פון טריבילו שמתמס כבר במאה ה-17 מסייר כאן, מזהה כאן בטל את העיר גבעון המקראית. אותו דבר פופ במאה ה-18, ואפילו רופינסון שהוא משאיר לנו המון המון יצאות זיהוי גם כן במאה ה-19. ולעומת זאת היו חותמים אחרים שיראו על הצעת הזיהוי של העיר הזאת כגבעון. אחד מהם אגב זה החוקר אלט שמאוד מאוד מפורסם, שטוען שיש בעיה עם הזיהוי של המקום הזה כגבעון, משום שבספר האונומסטיקון של אוזביוס מצוין שגבעון נמצאת במרחק של 4 מייל מזרח לבית אל, וזה לא מתאים לתיאור כאן. עכשיו אני לא אכנס לסיפור, לבעיה של הצעת הזיהוי של אוזביוס, משום שאנחנו יודעים היום בוודאות שמדובר כאן בגבעון. מי שרוצה יכול לקרוא את זה בספר כמו שהמלצתי מקודם, הספר שיצאתי על גבעון, יכול להשיג אותו בראשית ירושלים. ולכן אנחנו פשוט נגיע לצעת הזיהוי של העיר בצורה ברורה והמפורשת ביותר, זה שכאן כשנעשו פה חפירות ארכיאולוגיות נמצאו כאן שברי חרסים כאן בתוך הבריכה, וביקב גבעון שנמצא במתחם המעוגל הזה שתכף נדבר עליו.
שבו נמצאו ממש חרסים, ועליהם השם גבעון אגב בליבה, ג' ב' עין נון סופית, וקנקנה למלך ולמלך גדור, אני תכף אנחנו נדבר על הכתבות שנמצאו שם, אבל ברגע שמצאת פה הגבעון על הקנקנים, זאת אומרת שהקנקנים עם השם של העיר שבו הם נמצאים, אין לך יוצאת יותר, אין לך זיהוי יותר טוב מזה, זאת אומרת גם היגיון גיאוגרפי, גם ממצא ארכיאולוגי שמתאים לתקופה, גם שימור שם בכפר הסמוך, ובסוף בסוף בסופו של דבר הדבר הכי טוב והכי יפה שאפשר להגיע אליו זה כתובת באתרה שמספרת איזה עיר נמצאת כאן. אז באמת החפירות הארכיאולוגיות כבר מתחילים ב-1870 כבר. ב-1870 מכרחת של ה-PEF מגיעה לכאן והם עושים פה סקר, הם מוצאים פה 34 קברים שדודים, אבל קברי מקמר, קברי, סליחה, כוחים עם משקר שהם לא יודעים כל כך לתאריך אותם, הם קצת מטועים בתיארוך, אבל בסופו של דבר הם קובעים שאכן מדובר בתקופת המלוכה. אבל דווקא התגלית שלהם, התגליות שלהם הן פחות מרתקות ממה שמוצא פה דווקא בחור בשם איזשהו חקלאי שנמצא פה למטה, שמצליח באחד החפירות שלו, באחד הפעולות החקלאיות שלו, נתקל בקבר שעדיין לא נשדד, והוא כנראה היה בחור הגון. הוא מדווח על זה לרשויות הירדניות, ומגיע לכאן איזשהו ארכיאולוג ירדני מאוד מאוד מפורסם שקראו לו דג'אני. דג'אני חופר את הקבר הזה, מפרסם את כל הממצאים, שזה גם כן דבר נדיר, ומוצא פה יותר מ-500 כלי חרס שונים, חלקם שלמים וחתומים, וכולם מדובר בכלי חרס מתקופת הברזל 1 והברזל 2, זאת אומרת תקופת סוף תקופת השופטים, תחילת ועד סוף תקופת המלוכה. זה איפה אמרת? למטה? פה למטה, כן, בכלורים. וב-1956, בעקבות הגילוי הזה של דג'אני, מתחילה פה חפירה מאוד מאוד גדולה, ראשונה מטעם אוניברסיטת פילדלפיה, על ידי חוקר מאוד מפורסם שנקרא פריצ'ארד. הוא מנהל פה בערך משהו כמו 4 עונות חפירה עד 1962, ומעלים פה באמת ממצאים מאוד מאוד מרשימים שתכף אנחנו נזכור חלק מהם, אנחנו נדבר עליהם, אבל בעיקר מלמד שהעיר הזאת היא עיר שהתקיימה בתקופה הכנענית, תקופה הברונזה התיכונה, המשיכה בתקופת הברזל 1, תקופת ההתנחלות, ולאחר מכן בתקופת הברזל 2, תקופת המלוכה, עברה פה איזשהו חורבן, חוזרת ומוקמת בתקופה הפרסית ומתקיימת כאן. יש אומרים, לפחות לפי הסקרים עד לסוף תקופת בית שני, אבל אני רוצה לומר לכם שבמרחב כאן מסביב נמצאו גם כן נמצאים מתקופת מרד בר כוכבא, אז היישוב היהודי פה לפחות התקיים עד מרד בר כוכבא. בין הממצאים שמוצא פריצ'ארד כאן, הוא מוצא את שני מפעלי המים שאליהם אנחנו עכשיו נדבר, דיברנו על הבריכה הגדולה. אז הבריכה הזאת שנמצאת כאן מתחתנו נחצבה בשני שלבים. למה בשני שלבים? אפשר לתת כמה וכמה סיבות. קודם כל שלב ראשון בערך 11 מטר, 11 מטר זה באמת הרבה, שיורד למטה. האם הבריכה הראשונה שנבנתה נועדה לתעל את כל מי הנגר שמגיעים פה מראשי ההר לכיוון הבריכה והיא תתמלא במי נגר? ייתכן. ייתכן ומי התהום היו מאוד מאוד גבוהים, וברגע שחצפת ל-11 מטר כבר הגעת למי תהום, כי כמו שראינו, 11 מטר מתחתנו אנחנו מגיעים לשכבה של המעיינות. אז בהחלט יכול להיות שהשכבה הזאת מספיק היה לחצות בור לרדת 11 מטר והוא יתמלא מים ממי התהום. חבר'ה, אל תכעסו, זה המחשה למים רבים אשר בגבעו. אז המפעל הראשון של המים, לפי החרסים, לפי התאבוך של הכופרים, והתאבוך הוא הולך לפי החרס הכי מוקדם שנמצא בו בתוך המילוי שלו,
מטורפת, תקופה ישראלית, כן, לתקופה, תקופת הברזל אחד, בתקופת... בועה. מה אתה אומר? מה? נמנע ממך להגיע אל המים. כמו בירושלים, כמו בהמון המון ערים מקראיות שאנחנו מכירים, כמו בתל יבלם, כמו בבאר שבע, כמו בהמון המון מקומות, מה אתה עושה? אתה יוצר מפעל, מה? יוצר חציבה שמגיע מתוך העיר אל המעיין, ויוצר בפתח של הכניסה החיצוני איזשהו סוג של מכשול שתוכל בזמן מלחמה לסחור אותו ולהגיע מתוך העיר, וזה בדיוק מה שיש לנו כאן, וזה כנראה בתקופת הממלכה, בתקופה יותר מאוחרת, מתקופת שלמה ואילך, כנראה מה שקורה, אנחנו יודעים לפי החפירות הארכיאולוגיות, שזה הזמן שחצרו את המנהרה, אבל כנראה מחליטים מלכי ישראל, מלכי יהודה, מי שזה לא יהיה, מחליטים שהם הופכים את המקור המים היציב והראשי של העיר, לכזה שאפשר להגיע אליו בצורה נסתרת מתוך העיר ולסחור אותו כאשר יש שלום. אגב, בפתח שם יש באמת אבן גדולה שאפשר להעמיד בה, זאת אומרת, גם עליונה וגם תחתונה, ואתה יכול לסחור עם לוח אבן את הכניסה למעיין, ואז ההגיעה היא מכאן. 34 מטר. מי שירדו למטה ירד לגובה של 34 מטר, הגיע לחדר הנביאה, ובחדר הנביאה הוא נכנס לתוך נקבה שהובילה עד לנביאה עצמה, ותשים לב, אנחנו מציעים עכשיו בסוף החורף, סוף הקיץ, סליחה, גשם ראשון עכשיו חווינו, ותראה כמה מים יש שם. כן, הערה קטנה בקשר לירידת מפלס. כן, נראה לי שהשכבה הזאת דומה מאוד לשכבה בהורס בנבי סמואל. כן, נכון. גם שם המבקרים שיורדים לרחוב הילדיסטי, מומלץ, יכולים לראות את הבור עם החוליה שבראשו, עם סימני אבנים. נכון. פלוס בית מעיין. נכון. שעבר הסבא למאגר מים. נכון, אני מזכיר פה... אדום ירד כבר. נכון, אז אנחנו רק נגיד את זה לכולם. בנבי סמואל שנמצא, כמו שאמרנו, בצד ימין, באותה שכבה פחות או יותר באותו גובה. אנחנו רואים גם כן בית מעיין שהפך לאחר מכן למאגר מים, מה שמלמד שמפלס המים כאן גבוה וניתן לרדת אליו באמצעות חפירה למי תהום, ובקו הזה גם נובעים הרבה מעיינות, כאן באזור 7 מעיינות, באזור נבי סמואל בערך 5 מעיינות. חומות העיר, חומות הכנעניות היו... שניהם למרגלותינו, כן? חומות הכנעניות היו למרגלותינו, החומות הישראליות הקיפו שטח קצת יותר גדול. המעיין היה מחוץ לחומה, אבל כשהיה מלחמה או מצור או לא משנה מה, יכלו לסגור את הפתח למעיין ולהגיע אליו מתוך העיר. עכשיו, מכאן, כשנכנסת לתוך המנהרה, אתה נמצא פה על העיר ורוצה להגיע למים, אתה נכנס פה למנהרה, המנהרה נחצבה, אם שמתם לב, בשני שלבים נקרא לזה. שלב ראשון, חפרו כאן באדמה לעומק, חצבו את המדרגות ואז קירו את התקרה בלוחות אבן גדולים וכיסו אותם חזרה באפר. כשנירדו יותר לעומק, כבר חצבו לתוך האבן הקשה וראינו את החציבה, עד שהגיעו לבריכה של מי המעיין. ברגע שהגיעו לבריכה של מי המעיין, לכאורה יצרת כבר הגעה בטוחה אל מקור המים. אז דיברנו על הבריכה שהיא הבריכה אשר בגבעון, דיברנו על מערכת המים הנסתרת שהיא המים הנסתרים אשר בגבעון, ועכשיו נדבר על הממצא האחרון, ובשביל לדבר על הממצא האחרון, אנחנו נזוז אליו, אני תלכו אחריי, רגע, איפה הרמקול? איפה עוזר? כן. רגע, שנייה, אני אשאל אותך, שאלות אני אתן לכולם. כן. מה? בית ראשון. סתם במקרה נמצא. אה, כן. מה בית ראשון? זה הרוג של מה? שני. לא הבנתי, מה זה? היי, מה, אבל החובות כאילו כאן כל הכל.
אנחנו בעשר דקות האלה נדבר על הנמצא כאן וניתן גם זמן לשאלות. אז קודם כל, לשאלה של התיארוך, אני אחזור שוב פעם. הבריכה שנמצאת כאן, שאנחנו רואים אותה, אוקיי, אז אני אחזור לתיארוך. בתקופה הכנענית קיימת כאן עיר. העיר הזאת נכבשת על ידי יהושע, על ידי הישראלים, עם ישראל שנכנס לארץ ישראל. בתקופת השופטים, יכול להיות שאגב בתקופה, בסוף, כאילו בתחילת תקופת השופטים, מתחילים לחצוב את הבריכה הגדולה אשר בגבעון, מפעל כנראה בראשית אולי תקופת המלוכה, בתקופה של שאול המלך, חוצבים את השלב הראשון, וזאת הבריכה אשר בגבעון, שעליה נלחמים עבדי דוד ועבדי שאול. בשלב מאוחר... בשלב מאוחר יותר, עם התקדמות תקופת המלוכה, הבור הוא עומק, זה מפעל אחד, ונחצב המפעל השני, שזה המעבר הנסתר מתוך העיר אל המעיין של העיר. אל המעיין של העיר. עד כאן הבנתם, יש למישהו שאלות? ממתי הנקבע? הנקבע היא מתקופת המלוכה, תקופת הברזל 2, לפי, נקרא לזה, לפי השפה הארכיאולוגית. תקופת המלוכה, מפעל ממלכתי שיש כמוהו בהמון ערים בארץ, בירושלים הוא המפורסם ביותר, בבאר שבע, ביוקנעם, במגידו, ביבלם, מקומות שבהם במלכת ישראל, גם ביבלם למשל, מערכת מים פחות מוכרת, ביקרנו בה, היא נמצאת בג'נין, ממש דומה. ירידה מתוך העיר לכיוון המעיין שנמצא מחוץ לעיר. יש לי שבור הוא הרבה יותר, דרש הרבה יותר השקעה מנהלית, לא הנקבע. הבור העצור... אני חושב ששניהם צריכים השקעה מנהלית. צריכים מלך? צריכים תקופת מלוכה? שאול המלך. אתה אומר שהבור מתקופת שופטים. לא, אמרתי ראשית תקופת המלוכה. ראשית תקופת המלוכה. אתה צריך מלך. שאול המלך כבר יש לו מפעלים. שאול המלך בתנ"ך מסופר על מפעלים. הוא מלך כבר, יש לו מספיק כוח בשביל ליצור אחדות עממית, בשביל ליצור מפעל לאומי. אני איזה שאלה? כן. אוקיי, הגבעונים הם חלק מעם ישראל. תכף אגב, לפני אם יהיה לנו זמן, ניתן אנקדוטה על הגבעונים, מה הם הופכים להיות, אבל הגבעונים הופכים להיות חלק מהעממים שכאילו הם חיים. אני, כמו שהיום יש לנו את הדרוזים שהם קרתו איתנו ברית וממש משתתפים איתנו במפעל הלאומי שלנו, נכון, הם בני דת אחרת, הם לא אחר, אבל הם משתתפים איתנו באתוס שלנו, באתוס הלאומי, אותו דבר בתקופה היה גבעונים, קרתו ברית עם בני ישראל, הם הופכים להיות חלק מהתושבים הלגיטימיים של ארץ ישראל בתקופת השופטים, לאחר מכן תקופת המלוכה, ואפילו עד תקופת... ואפילו עד תקופת שבי ציון אגב, זאת אומרת, לוי. לדבר על הממצא הזה, מה יש לנו כאן? אז אתם רואים פה, זה רק חורות גלגליים שהפתח שלהם הוא פתח כמו שאתם רואים, נכנסים לתוך כזה בורס גלגל שבתוכו נמצאו המון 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 קנקנים, קנקני שפת צווארון, שזה מאפיין מאוד גדול, מאוד, מאוד בולט לתקופת בית ראשון של חרסים ששייכים לישראלים, ליהודים, שיחסנו בתוכם תוצרת של יין. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מחסן יהודי לקנקני יין. הורידו פה קנקנים אחד אחרי השני, גם הקנקן עצמו הוא בצורה סגלגלה, ואם ידעת ואנשי המקצוע ידעו איך לעשות את זה, הם הפכו כל אחד כזה למחסן ענק של קנקנים שבתוכם יש יין. הקנקנים המדהימים האלה, רגע,
אני אתן נתונים תכף, מה זה? משתנה. תכף אני אתן נתונים, יש שם משתנה, אבל תכף אני אתנה, אני כבר אגיד לכם, שנייה אחת. מה היתרון של בור כזה להגיע עד שמור קנקני? טמפרטורה. רגע. איפה הייתה העיר ביחס לטוב? אני גם לא כל כך הבנתי גבולות של העיר, אם אפשר איכשהו לסרטט את זה או להראות את זה. העיר יושבת פה, כל התל הזה שאנחנו נמצאים פה. מה אתה עושה? המים מחוץ לעיר בדרך? כן. המים מחוץ... זה אני גם לא... אתה ירדת למטה, יצאת מהעיר. העיר למעלה לתל. העיר למעלה לתל. המעיין היה בחוץ. המעיין למטה, ירדת לבד למטה. מחוץ לעיר, גמרנו. זה המעיין שראינו ממש בהתחלה, זה כבר מחוץ לעיר. לא, המעיין פה למטה, ירדנו אליו עכשיו אחרי זה אני אצא לך את הזה, ואם אני אמצא את זה, אני אשלח לך תמונה. אז לפני שאני, בגלל קוצר הזמן אני אתן כמה מילים על החרסים שנמצאו כאן. אמרנו שעל החרסים נמצאו כתובות שמאששות שאכן מדובר בעיר גבעון. אז זה במילוי של הבריכה, וכאן נמצאו הקנקני, קנקני הגירה, בערך כל קנקן 36 ליטר בערך. יש, המפעל הזה בערך משורך, זאת אומרת, יכלו לאחסן בו בערך 5,000 ליטר של יין. אוקיי, זאת אומרת, היה פה מפעל ממלכתי גדול. האם לייצור יין? מתברר שלא רק לייצור, יש פה עיר מס, זאת אומרת, זה עיר מינהל שגובה מס. איך גובים מס? התנ"ך מספר לנו איך הייתה שיטת הכלכלה בממלכת יהודה. 12 נציבים, כל נציב אחראי על אזור, כל אזור כזה אחראי לשלוח כלכלה לממלכה חודש בשנה, וככה מכסים את כל השנה. ממלכת ישראל זה קצת שונה, בחרסי שומרון אנחנו לומדים ששם כל עיר שולחת כל הזמן חלק מהתוצרת החקלאית, שזה או נבל יין או רחץ שמן, זאת אומרת או קנקן יין או נבל של שמן, או סליחה, כלי של שמן לממלכה. אותו דבר כאן, שולחים יין או שמן לממלכה, ויש ארבעה ערים, איך אנחנו יודעים? כי על הקנקנים כתוב השמות שלהם, שריכזו את תחנות המס, ואחת מהם הייתה גבעון, והקנקנים, לקנקנים ששלחו אליה, הייתה כתובת על הידית או על הקט, שכתוב עליה היה למלך, זאת אומרת, מדובר במס. בהמשך חלק מהם הפכו להיות חותמות, חותמות של ממלכה או של כאילו כל מיני סוגים, היו רוזטות, הכי מפורסם זה חותם של אריה, אני לא אעביר את זה ביניכם שלא ילך ליבוד, אבל משהו כזה עם חותם של אריה. ותודה, כן, ותודה ליוסף שפייזר. לדוקטורנט יוסף שפייזר. כן. אוקיי. ידית עם חותם המלך. מי החליטו שלמדו את הדברים האלה במים? אני לא הייתי מציע להסתבך עם בודקי המלך. עכשיו, מה שמעניין, שמצאו את השמות של המחוזות שרשומים עליהם, ושימו לב לכתובות, ככה. הכתובות שנמצאים בערך משהו כמו 61 ידיעות עם כתובות, מצאו את השם, גבעון, כל הגבעון הם בלי וב, כן? ג' ב' עינון, כתיב חסר. גבעון גדר, גבעון, שבמחוז גדר, עזריהו, עזריהו כנראה בית אב למשפחת עזריהו, כן? אותו דבר, גבעון גדר, אמריהו, גבעון דמלה שבל, חנניהו גרה, גבעון לגדר לחנניהו, גבעון גדר חנניהו נרה, זאת אומרת משפחות. מה שמעניין שני דברים, קודם כל צירוף השם גבעון גדר אומר גבעון שבמחוז גדר. הכפר שנמצא פה לא רחוק מאיתנו, קילומטר וחצי, שניים, נקרא ג'דיירה, נכון? משמר את השם גדר. ואגב, אנחנו מכירים עופרה אבי העזרי, כן? ותאנת שילה, זאת אומרת עיר, שם העיר ושם המחוז, אז פה זה גבעון במחוז גדר. אבל דיברנו מקודם על תחילת השושלת של שאול המלך שמוריש פה את הגבעונים, נכון? וזה שייך לנר, אמרנו ככה. חנניה נרה, מה שדיברנו, זה תחילת השושלת, אמרנו, זכרנו את אבי גבעון ואת הילדים שלו, קיש ונר, נכון? נרה. ואנחנו רואים את הרשימה הזאת
בצורה מלאה בספר דברי הימים. כתיבו ככה, גם, זאת אומרת, שימו לב לכל איש, כל משפחה כזאת, ממשפחת האב של שאול, הקים ישוב. זאת אומרת, הוא לא סתם היה, המשפחת שאול הייתה, הוא לא סתם הגיע למלוכה, הוא היה משפחה מיוחסת, כל אחד מהענפים הקים עיר, ואנחנו רואים את זה ברשימה בדברי הימים. וחנניה ואילם ואנטותיה ועבדה ופנואל בני שישק וכן הלאה והלאה, אלה ראשי אבות לתולדותם, ראשים אלה ישבו בירושלים. ואז הם מגיעים לכאן ומתחילים, בגבעון ישבו אבי גבעון ושם אשתו מאחה ובנו הבכור אבדון, צור, קיש, בעל ונדב וגדור, כן? שדרה ואחיו וזכר. זאת אומרת שגדר היא משפחה בנימינית שקשורה לשאול והיא כבר יורשת עיר. במקבילה הנוספת של דברי הימים ב' אנחנו אומרים ובנו הבכור אבדון וצור וקיש ובעל, ופה אנחנו רוצים עוד בן אדם, ונר, אותו נרה שאנחנו רוצים אחר מכן פה בקנקנים. זאת אומרת אנחנו רוצים פה גם את גדר, אח של סבא של שאול, וגם את נר, האבא שלו, נקרא לזה הבן דוד, בן דוד, בן דוד השני שלו. כולם נמצאים כאן באזור. זה קשור לאבנר בנר? כן, אבנר בנר הוא גם אחד מהשושלת של אותו נר, משפחה מאוד מפורסמת. 1135. יש מאמר של ז'אבו ארליך שמדבר על משפחת המטרי שמתחילה לרשת, יש חירבת אל מטרי שנמצאת לא רחוק מכאן, וגם היא כבר בארץ הגבעונים, היא צמודה ליישוב כפירה. ואנחנו מבינים שהמשפחה של שאול המלך מתחילה להוריש את הגבעונים, והיא למעשה מתעלמת מהשבועה שנשבעו בני ישראל. ואתם יודעים מה הייתה התוצאה? התוצאה הייתה רעב גדול דווקא בתקופת דוד המלך. בסוף תקופת דוד המלך יש רעב גדול בארץ, ודוד המלך מברר עם הנביאים למה יש כזה רעב. והתשובה שמקבלים היא משום שעברו על השבועה שנשבע יהושע לגבעונים, וצריכים לנקום את הנקמה, צריכים להעניש את מי שאפר את השבועה הזאת. ומאחר ומי שאפר את המשפחה, את השבועה הזאת הייתה המשפחה של שאול, מי נבחר כקורבן? כל הבדיוק תצאים לבית משפחת שאול עם הסיפור המאוד מצמרר על רצפה בת היה שהולכת ומנפנפת עם הבגדים מעל הגופות של הילדים שלה כדי שהאורבים לא ינקרו את הגופות. הייתה דרך טובה לשאול לדוד להיפטר. אבל נכון, אבל היא מוסברת בצורה שכאילו בעם, איך היא תתקבל בעם, אתה צריך לתלוע את זה בסיבה דתית. העם יודע איזה משפחה בסופו של דבר הורישה את הגבעונים בניגוד לשבועה. ומי הייתה המשפחה הזאת? התנ"ך מסביר למה. לא, גם אתה כמלך, אתה כמלך צריך, אבל אתה כמלך צריך להסביר לעם למה אתה נוקט בכזה צעד. ורק סיבה דתית יכולה לספק אולי חלק מה... 1440. מזל שדוד הקפיד על תרי"ג מצוות. אז רגע, סליחה, אני רק אתקן פה כמה נתונים לפני שאנחנו הולכים, אני פשוט רשמתי את זה לעצמי. חבר'ה, 36 ליטר אמרנו כל קנקן, אוקיי? יש פה, מצאו פה בחפירות, אנחנו רואים רק מדגם כשהקיפו אותו בכוונה כדי להגן עליו, הקיפו אותו בדבר הזה. בסך הכל מסביב נמצאו כ-63 בורות אגירה, והחישוב שאמרתי מקודם הוא היה אפילו חישוב מומעט, כי החופרים כאן עושים חישוב של כל 65 הבורות והנפח שלהם, מגיעים לנפח של 95 אלף ליטר של יין שאפשר לשמור כאן. זאת אומרת, אם אתה שולח מכל ערי יהודה יין ואתה שומר אותם כאן, יש לך בהחלט מספיק מקום. אמרנו שהכתובת גבעון נמצאה עליהם ושמות המשפחה. אגב, הדגם הזה של יקב קיים בעוד כמה וכמה מקומות. יקב, יקב זה איפה שאתה... קוראים לזה יקב גבעון, הכוונה כי נשמרו בו, הוא שייך לחלק מתעשיית היין, ולכן בשם המחקרי שלו, השם הארכיאולוגי, קוראים לזה יקב גבעון, וזה נתן את השם הזה לכל מערכת כזאת שנמצאת במקומות נוספים שמצאנו אותם. היא נקראת בשם יקב גבעון על שם הפעם הראשונה שמצאו את הטיפוס הזה וחקרו אותו לעומק. זה נקרא פה? סליחה, טלפון פה, לא יודעים מי זה,
זאת הבחורה שקיבלה את הפרימה. תגיד שמי שקיבלה טלפון, שאתה... אני רוצה להגיד שתי מילים בסוף. כן, רגע. עכשיו? מה? עכשיו? עוד שנייה אחת. בבקשה. טוב, כן, זה הזמן לשאלות, כן. שאלה קטנה, נורא. בניסה, על שפת העברות האלה, יש תעלות. אם האפסנים פה בוגרים, לא צריך, קטקנים, שמה צריך לעלות? לא, לא מייצרים פה לעלות, לא? לידור, אני עכשיו מקפל. מקפל, מקפל את כולם, ביי. מה, הצבא? חבר'ה, אין לי מושג להסביר לך למה יש פה חציבות כאלה ואחרות, אבל עובדתית יודעים מה, יש בור שניתן לאטום אותו, הוא מטויח, זאת אומרת, בגלל שיכולו לשים לו דברים, הוא נבנה בצורה מסוימת, ואנחנו מכאן נמשיך הלאה לכיוון... לא מתויחים, סליחה, חצובים, טעות. אני לוקח, אני לוקח, כי אנחנו הולכים. לא, אתה בתוך העיר. אתה פה בתוך העיר. רבותיי, פעם אחת בסוף מותר למחוא כפיים. אני רוצה להגיד תודה לבית ספר שדה עופרה. להגיד פעם אחת בסוף. אני יודע שזה קשה. מאיר רוטר האחד והיחיד. עמיתים לטיולים. עמית הררת, שיסד את עמיתים. חטיבת בנימין, ולכם שבאתם, שנזכה לטייל עוד הרבה, גם בחורף. לידו מאושר. לידו מאושר.